הוא נורא אוהב את השופן, אבל הוא אוהב כל מיני באחים קלים, אני מביאה לו, כאילו התגובות שלו ליצירות הן אחרות, ולפעמים הוא מלקק את עצמו כשמשהו נורא נורא נעים לו, או לפעמים הוא כזה ככה מרגיש ממש וכמעט לא נושם, זה נראה כאילו, ולפעמים הוא צוחק, וכאשר אני שוב טועה, אז עושה לי מה, יונתן ככה? יונתן ככה? בדיוק, מוזיקה זה שפה, זה מה שאני אומרת, ולנו יש, אנחנו מדברים את השפה הזאת. זה נורא כיף ש... אנשים דוברים אותה שפה, יש להם תחומי עניין משותפים, יכולים לדבר לתקשר ביחד, וזה הקשר שלי עם יונתן, וזו שפה ששנינו מטורפים לדבר בה. אתה מבין? כאילו, זה משהו מאוד מיוחד. הוא גם אוהב שאני משמיעה קולות שונים כשאני מספרת, ולפעמים אני עושה טונים אחרים כזה, כמו עכשיו קשה לשמוע עם כל הגינות, אבל... אז הוא אוהב לפעמים את הקול שלי, את הטון הדיבור שאני עושה, או מצחיק או עדין או מאופנת כזה. אני גם כותבת הצגות, סיפורים, שירים, אז הקראתי לו את ההצגה שלי עם כל... אז הוא היה ראשון, הוא היה הקהל... הקהל הראשון, בדיוק, בדיוק, נכון, נכון. עוד לא יצא לפועל, ויונתן כבר שמע אותה. הרבה בהצלחה, תצליחי עם ההצגה. כן. אמן, אמן, אני אצליח ב... סימה, סנדי. תודה רבה. אז יונתן, שאנחנו נתראה מחר. מזל טוב, מותק. See you tomorrow. אין לי סי בעולם. מאיפה את? אני... במקום. אני נולדתי ברוסיה, בגיל 5 עליתי לישראל, הייתי נשואה למדען מדנמרק, אז הוא קיבל פוסט דוקטורט בספרד, אז גרנו 3.5 שנים בספרד, עד שהוא סיים פוסט דוקטורט שלו גרנו בדנמרק שנה, וגרנו כאן, נסענו בעולם, גרתי בארצות הברית שנה. ראית עולם. כן, ראיתי עולם, אבל אין כמו הבית, זה כמו שהגידו לך, לך תגור, ותחזור כל לילה לישון בארמון, אבל זה לא שלך ארמון, אז זה לא משנה, אתה תעדיף את הבית הקטן שלך, וככה ישראל עבורי, אחרי לאחר כל הנדודים, בית. איזה כיף, איזה כיף. איפה את גרה? אני גרה, בואי, אני גרה, 5 דקות ממנו ברגע. איזה כיף. ואיך פגשת באמת את יונתן, את יגאל? אני פגשתי את יגאל בבית הכנסת באחת מסעודות שבת, כאשר אני הייתי עוד בקטע של הדת, אבל הדת פחות לא מדברת אליי, כבר לא מדברת אליי. והמוזיקה, ילדים וכלבלבים מדברים אליי יותר. מצוין. יש לי כמה. אז כן. יואו, איזה יפי. תענוג לפגוש אותך, תענוג לשמוע אותה ולראות איך את מדברת וגם כן. סורי, אני מחכה לחיסון ואני אומרת לעצמי, עוד קצת, חיסון יבוא, כי אני גם אם חד הורית, אז אני חייבת לעבוד ואני לא חייבת שאת רוצה להיכנס לבידודים. ואני אומרת לעצמי, החיסון ככה קרוב, יאללה, עוד קצת מאמץ. יש לך בן? בת? אין בעיה. יש לך בן? בת? כן, יש לי בן, בן 13.5, חגג לו בר מצווה, שקוראים לו אמיתי, ועוד שני ילדים בשם שלג ופומפון, שיש להם פשוט צורה של כלבלב. יש להם זנב, יש להם זנב. אבל הם הילדים שלי באותה מידה, ואני משוגעת אליהם, ורוקדת איתם, ושרה להם כל הזמן, וקוראת להם בנים, ואומרת להם כמה פעמים ביום שאני אוהבת אותם. ויש לי עוד כמה ילדים שישנים אצלי הרבה במשך המון שנים כבר, והם גם כמו הילדים שלי, אני כמו אימא שנייה שלהם. כאילו, אני מאוד אוהבת אותם, אני אוהבת לצאת לבלות איתם, והם ישנים אצלנו הרבה, אנחנו נוסעים, הם עוזרים לי לקנות כל מיני דברים להצגה, עוזרים לי לקנות כל מיני דברים, כן. על מה את הולכת לעשות את ההצגה? על מה היא הולכת להיות? זה מסע בחלל עם סנדי והחברים הקסומים. זה על ילדה שבורחת מהקרקס, היא ליצנית. זה הקרקס משפחתי, אבא שלה שמנהל של הקרקס, היא יוצאת למסע משלה, נמאס לה להיות הדמות שתוקעים אותה בין קטעי האומנים השונים, והיא רוצה להיות כוכבת. אז היא בורחת לחפש לקהל משלה. היא מוצאת, והיא מבינה שהיא צריכה להיות גיבורת על, כדי...
כדי למשוך את הקהל אליה. אבל פתאום, אוף, אין לה את מי להציג. ואז פתאום היא שמעת מוזיקה קלאסית יפהפייה שמאפנטת אותה, ומתוך המוזיקה הזאת יצורים קוראים, הצילו, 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 אומרת, מי אתם? הם אומרים, אנחנו היצורים שחיים בתוך מוזיקה קלאסית, אז הם אומרים, בואו, זה יופי, מגניב. אמרו, אבל יש בעיה, אנחנו הולכים ונעלמים. איך זה קורה? כי היום כל כך הרבה סוגי מוזיקה, לא שומעים אותנו מספיק, אנחנו הולכים לאיבוד. הוא רוצה מוזיקה. ואז אני מצילה אותם על ידי הקשבה, מפעילה את הקהל, משחקת בסוף, אבא שלי רודף אחריי, אבל אני לא רוצה לחזור לקרקס, אף פעם מכוכב לכוכב. כל כוכב הוא גר במלחין, ואז יצירה מסוימת, מצילים את המוזיקה, מקשבים, חוזרת בסוף הביתה, ואני אומרת לאבא, סוף סוף אני כוכבת, כי אני הצלתי חברים קסומים שחיים בתוך המוזיקה הקלאסית. אבל הוא אומר לי, אבל תמיד היית כוכבת יקירה, הליצנית הוא הדבק המחבר בין כל כיתה. אומנים, והקרקס לעולם לא יוכל בלעדייך. אני אומרת לו, באמת אבא? הוא אומר לי, בטח. ואז אני שר השיר המשפחה, כמה טוב לחזור הביתה. אני אוהבת את הבמה, לחלק לקהל, לקבל אהבה, לחלק לקהל אהבה, אבל לחזור הביתה זה הכי כיף ונעים, כי אין פה משפחה. ואז אני חוזרת הביתה והכלבלבים שלי אמורים לפגוש אותי ולקפוץ קצת בחשוקי ולעמוד בשתי רגליים לעוד שחזרתי לקרקס. אז מוזיקה קלאסית, כלבלבים, ילדים, שילוב מנצח, מה הוא צריך? נשמע מאוד. 1.69 מטר, או עם הקווים או בלי? כאילו, גדלים מהאירופה. ואני בת 18. זה לרקורד. אוקיי. צ'או. להתראות, בהצלחה בהצלחה, תכתבי מזה גם ספר. גטח, אנחנו עובדים על ספר לי, זה הבן שלי, יש הצגה שכתבתי, ועכשיו אנחנו עובדים על הספר והבן שלי מאייר. מעולה, מעולה, מעולה. להתראות, ביי ביי.